יש לי סיכוי להינצל של אביתר בנאי, יש לנו פה קץ חדש, פריטת אצבעות שלושה רבעים, זה בעצם פריטת ולס, אוקיי? פריטה של ריקוד, היא הולכת ככה. כל אקורד הוא יהיה בס, קורד, קורד. בואו נתעמק בפריטה רגע. Close up. הפריטה הראשונה היא אגודל. אנחנו כרגע כאילו עושים את אקורד EM, אוקיי? אבל לא צריך לעשות כלום ביד שמאל, כי אנחנו לא משתמשים במיתר חמישי ורביעי, אוקיי? אז אנחנו בעצם פורטים על הבס, שזה מיתר שישי, אוקיי? ואז פורטים עם שלושת האצבעות, אוקיי? ביחד. אוקיי? והפריטה נשמעת ככה, בס, קורד, קורד. זה פריטה אחת, אוקיי? עכשיו נתחיל את השיר, יש לי סיכוי בפריטה הזאת, כל הקורד זה. אוקיי? תזכרו לפני שאתם מתחילים מה הבס של A, זה מיתר 5, AM סליחה, מה הבס של DM זה מיתר 4, מה הבס של F זה גם מיתר 4, מה הבס של EM זה מיתר 6. אוקיי? ואנחנו מתחילים. הדבר חשוב, עוד דבר נוסף חשוב פה זה שהמילים מתחילות לפני אקורדים, זאת אומרת יש לי סיכוי להינצל, אוקיי? צריך לזכור את זה בשירים, כי לפעמים זה מבלבל ואז זה לוקח את השיר למקום אחר ולא מבינים למה זה לא בדיוק עובד לנו ולא נשמע כמו המקורי, אוקיי? אז יש לי סיכוי להינצל, אני יודע מעל האישה, אנחנו עוברים למעבר, פה האקורדים כתובים משמאל לימין, אוקיי? כי זה לא מעל מילים, ככה זה באינטרנט, ואז עובר ל-DM, ל-F, ל-EM, ועובר לבית שני, ל-AM. כבר עכשיו אני פחות כועס, וגל שקט של רגש מתפקע, עם השער לבן בלילה, עם הקו לידך כל הזמן. עכשיו, פה אנחנו עוברים לסולו, אנחנו לא עושים סולו עם הגיטרה פה, יש פה סולו שכתוב בטאבים שאפשר ללמוד אותו, אבל שאני, כרגע שאני אומר סולו, אני מתכוון את התפקיד של האקורדים שמתנגן בזמן הסולו, שזה הוא שר את זה עם הקול שלו אביתר בנאי, או שכינור עושה את זה, או פסנתר, אני לא זוכר. וזה הולך כך, גם פה האקורדים הם מעל הטאבים, והם הולכים משמאל לימין, לפי החצים. השלישי. אני מרגיש שמשהו השתנה, EM, העייפות תחלוף, האור יעלה, ואז אכיר אותך יקירתי, F, ומיד תכירי יד שהלב יקפא ויתפוצץ, אבל עכשיו
חושב יש לי סיכוי להינצל, אני חושב.